אז הנה גוני, באתי לה. אני הסתפרתי ואני שונאת את זה. אוקיי, אז היא הסתפרה, הצוואר לא בדיוק עשה לה מה שהיא רצתה, אבל היא יפה. אז יש לנו את הביצת העין הזאת, בטח אתם מכירים אותה, ואנחנו הולכות לטעום אותה. יאללה. אוקיי, אני פותחת. רגע, אני אפתח. יכול להיות שיהיה חלק 2. כן, רוב הסיכויים. אולי. רגע. די, מה זה? תצחי. תתכנסי אותי, תחכו, נחזור אליכם. אוקיי, אז בוא נצליחה. רגע. הצלחתי. אז הנה זה מחבת. זה מחבת. עם סכין ומזלג, זה חמוד. יש סכין ומזלג. ויש פה את הרוטב. ויש פה גם... יש פה רוטב כזה. יש גם רוטב כזה. זה לא רוטב, זה סוכריות קופצות. ויש גם עוד אחד כזה. אוקיי, אז קודם כל שמים את הסוכריות קופצות, כפי שאני יודעת. לאט לאט. לא, שימי... לרגע. איפה? קודם כל שמים... קודם כל, אל תפתחי עדיין, אבל... זה מאחורה שלך. חכו. אוקיי, גזרנו. כן, זה הגיבית. אז יש את זה. את הביצית החמודה שלנו. ביצת עין. אני פותחת מכאן. אוקיי. כן, מפחד שזה ייפול. אומייגאד, זה חלק. איזה ג'לי. זה ג'לי ברמות. בוא נשים את זה על זה. לא, קודם כל צריך לשים את הסוכריות הקופצות. כן, אבל קודם כל נשים. לא, עדיין לא את הביצת זה עין. פתוח. אוקיי, עדיין לא את הביצת עין, אבל... לא שמו בה למטה. כי אז זה מתפצפץ, תראי, חכי. עכשיו, תשימי. אוקיי. עכשיו רגע, תסתכלו איך זה נראה. זה ממש ג'לי. כן. רגע. יואו, זה לא יוצא. חכו, זה זה לא יוצא. הנה. תרימי את זה בעדינות, שלא יקרה לנו. אומייגאד, זה מתפצץ. זה כאילו... אני מתה על זה. זה כאילו שזה מתגן את זה. אז בוא נשים את זה. אוי, יש עוד סוכריות קופצות לפתוח. לא, מעל. לא, חכי, קודם את הסוכריות הקופצות האלה. כן, אז היא רגע שמה את הסוכריות. בטעות שכחנו על זה. לא ידענו שיש עוד סוכריות קופצות. אבל... אמרתי את זה מקודם. מה, באמת? כן. לא שמעת. אוקיי. עכשיו אנחנו שרות הרוטב. רגע, תפתחי אוקיי, אותו. אני פותחת. אומייגאד, זה ממש רגע, אתם שומעים את זה? יואו, איזה קול. אומייגאד, יש את הרוטב הזה. יואו, אני מפחדת שזה ישפך. אוקיי. יאללה, שימי. שמה. זה קשה לשים את זה, אבל זה נראה לי טעים. אוקיי, נחזור אליכם. את ראשונה. אוקיי. אז יש לנו את זה. זה נראה קצת נורא. כן, אבל זה נראה לי טעים. גם אני. מיקה טועמת קודם, כמו תמיד. מה זה הסכין המזלג הזה? מלא. אוי, הצלחת. לקחתי לך תוך חתיכה בוניתה ממנה. טעים? כן. תראי. או לא. כאילו, יחסית. לא. לא, למה? אני אחתוך לך מכאן. את יודעת שאנחנו עושים פלטה, נכון? ג'לי. סביר. ככה. אבל זה טעים וגם סביר. תקשיבו, אנחנו לא ממליצות. כן, זה לא כזה מומלץ. זה לא בדיוק טעים, אבל... בוא ניתן את הצהוב. לא הצהוב יותר. אולי זה הצהוב מתפוצץ. לא, זה לא. מתפוצץ. בוא נראה שזה הצהוב מתפוצץ. זה הצהוב יש בפנים. הצהוב יוצא. צהוב יותר טעים. באמת? תני לי חתיכה מהצהוב. רגע, אני אראה להם איך זה נראה. צהוב. אבל זה לא בדיוק מה אני מוציאה את זה עם היד, זה לא יוצא. די, תצא כבר. שמתי לגוני סוכריות קופצות. טוב, אנחנו נאכל את זה ונחזור. שתבינו שזה עדיין מתפקן. אוקיי, אז נדרג את זה עם הרעש הנעים. כן. אוקיי, מסקנה, אל תקנו. זה לא בדיוק טעים. זה לא כזה טעים. כן. אנחנו מדרגות את זה, אני מדרגת את זה 5. 5. מ-10. 5 מתוך 10, כן. זה עדיין מתפצפץ, וזה לא בדיוק טעים, יש לזה טעם,
לא טעים. אנחנו גם נעשה... אולי נעשה על זה. ואם אתם רוצים שנעשה לכם על עוד דברים ג'לים כאלה מוזרים, אז תכתבו לנו. ביי יוש.